יוקנעם חותמת על הסכם גג היסטורי עם המדינה, שיביא לעיר יותר מ-6,000 יחידות דיור חדשות, שטחי מסחר ותעסוקה, התחדשות עירונית והשקעות של כ1,800,000,000 שקלים בתשתיות, חינוך ומוסדות ציבור. איך ישפיע ההסכם על עתיד העיר ואיך שומרים על הצביון הקהילתי לצד הצמיחה המואצת? נאמר שלום לרומן פרס, ראש עיריית יוקנעם. שלום דפנה. שלום לך. אז כיף לארח אותך פה, רומן. באמת ברכות על ההסכם גג הזה. הסכם מאוד רחב, משנה את פני העיר לחלוטין. אז בוא תספר יותר פרטים על ההסכם, מה הוא כולל. מדובר בהחלט בהסכם היסטורי, ולפני שאנחנו מדברים על יחידות הדיור, אני רוצה לציין השקעה מטורפת, שבמסגרת ההסכם המדינה תשקיע ביוקנעם, בתשתיות של העיר, גם בשכונות החדשות וגם בשכונות הוותיקות, סכום על סך 1,855,000,000 ש"ח. סכום עתק ללא ספק. סכום עתק, וכסף הזה בהחלט יושקע, כמו שאמרתי לך, גם בשכונות הוותיקות וגם בשכונות החדשות, ויבנה פה בהחלט עיר חדשה. ממש ככה, ואיך באמת הסכום הזה יחולק בין השכונות השונות, האזורים השונים, חדש, ישן, תשתיות? קודם כל אנחנו מדברים על פיתוח תשתיות, כבישים חדשים, מוסדות ציבור, מוסדות חינוך, מעונות יום, גני ילדים, בתי ספר, יסודיים, על יסודיים. אנחנו התחלנו לגבש לפני מספר חודשים תוכנית אסטרטגית למערכת לחינוך ביוקנעם 2040. כלומר, אנחנו הולכים לא רק לבנות בתי ספר או גנים, אלא אנחנו רוצים להחליט היום איך תיראה מערכת חינוך שלנו בעוד 5 ובעוד 10 שנים, כדי לא להיגרר אחרי השינויים, אלא ליצור שינוי ולהוביל אותו. חשוב מאוד, עם ראייה לטווח ארוך. בשורה מאוד מאוד משמעותית לעיר שלנו. גם לתושבים שהיום אצלנו וגם לאלה שאנחנו נקלוט אותם בשנים הקרובות בעזרת השם. בהחלט, וההסכם כולל גם קרקע משלימה, שבעצם אפשר יהיה גם לדבר על התחדשות עירונית. בהחלט. אחת הבשורות המשמעותיות שאנחנו מביאים עם ההסכם, זה קרקע משלימה. אנחנו מאוד מאוד גאים בהסכם הזה, כמו שאמרתי, בפיתוח של שכונות החדשות, אבל יש לנו ביוקנעם תוכנית אב להתחדשות עירונית. אנחנו נותנים מענה לשכונות הוותיקות, לאותן שיכונים הראשונים שהוקמו ביוקנעם בתחילת שנות ה-60, שוותיקות וותיקי העיר, ממייסדי העיר בעצם הגיעו מהמעברות, הגיעו לשיכונים האלה, ואחת התוכניות הראשונות, מתחם נוף לכרמל, תוכנית כבר קיבלה תוקף ואפילו פורסמה ברשומות. כלומר, אנחנו ערוכים בחודשים הקרובים להוציא היתרי בנייה ולהתחיל שם לעבוד. אבל כדי שהתוכנית הזאת תהיה כלכלית, אני דרשתי מהמדינה קרקע משלימה, ואני מאוד מאוד שמח שבמסגרת הסכם גג אושרה לנו קרקע משלימה. יש שם 100 יחידות דיור, וזה בהחלט יעזור לנו לקדם גם את מתחם נוף לכרמל בהתחדשות עירונית וגם מתחמים נוספים במסגרת הסכם גג, הסכם אב להתחדשות עירונית, תוכנית אב שאותו אנחנו מקדמים. איך היום יוקנעם מבחינת מיגון התושבים? יש כמה יחידות דיור יש לא ממוגנות, שבאמת המלחמה הזכירה לנו כמה זה חשוב? תראי, אין לנו בגדול לא ממוגנות. גם בשכונות הוותיקות יש מקלטים. אבל לא דירתיים. ראינו דווקא במלחמה שיש מקלטים שנבנו לפני המון שנים, יש שם הרבה מדרגות, ויש אוכלוסייה מבוגרת ואנשים עם מוגבלויות שהם מתקשים לרדת לשם. וזה אחת הסיבות שאנחנו כל כך ממהרים עם ההתחדשות העירונית, כי כל בית חדש שיבנה הוא ייבנה עם מרחב מוגן בתוך כל דירה. כשאתה אומר כל כך ממהרים, כמה זמן באמת זה ייקח לקדם פרויקט של התחדשות עירונית, של פינוי-בינוי לצורך העניין, מרגע התחלת החתימות עד הרגע שיתחילו בנייה? תראי, חתימות כבר מוכנות. שוב, אני מדבר על התוכנית שכבר קיבלה תוקף ואפילו פורסמה ברשומות. יש מתחמים שכבר הגיעו כמעט ל100% חתימות, כלומר אנחנו כבר אחרי זה. וכמה זמן ההיתר ייקח להוציא אותו? לעיריית יוקנעם יש ועדה מקומית משלנו, אנחנו יודעים להוציא היתרים תוך 4-5 חודשים. אנחנו גם גיבשנו, היות והתוכנית הזאת, אנחנו מקדמים אותה במסלול רשויות, כלומר יש לנו כבר תוכנית. מה שלעשות על היזם זה לקחת את התוכנית שלנו, להפוך אותה בעצם לתוכניות שהוא צריך להגיש אותן לצורך קבלת היתר בנייה,
ולהגיש לנו, ואנחנו יודעים לעשות את זה ב4-5 חודשים. אז אתה מדבר בעצם על משהו שהוא מהיר? האם מבחינת תשתיות גם הכל כבר מוכן? יש תוכניות להכל, אנחנו יודעים איפה צריכים להיות כבישים, אנחנו יודעים איפה צריכים להיות מוסדות ציבור, אנחנו יודעים בעצם מה ההשפעה הסביבתית של כל הפרויקט כזה, ואנחנו כרגע זה חונה אצל יזמים, ואנחנו מחכים להם שיגישו תוכניות, ואנחנו נריץ את זה הכי מהר שאפשר. אי אפשר שלא לדבר על NVIDIA, שבאמת אנחנו מברכים על כך שמתכוונת להקים מרכז נוסף פה אצלנו בישראל, כשהמרכז הראשון שלה נמצא אצלכם. בהחלט. וגם יש שם באמת המון גאווה ישראלית על המון פיתוחים חדשניים שנעשים שם. מה הסיכוי שגם המרכז הזה יהיה אצלכם ביוקנעם? אני יודעת שיש ככה, בואו נקרא לזה תחרות בין המועצות והערים השונות שכולם רוצים את NVIDIA אצלם. קודם כל, NVIDIA רכשה את חברת מלאנוקס שהתחילה ביוקנעם כסטארט-אפ מאיזשהו משרד קטן של 94 מטרים רבועים, אז זה הפך ל$6.9 מיליארד. כרגע יש לנו 2 בניינים, אפילו מגדלים, אפשר להגיד, של NVIDIA. לשלישי חתמתי להם על היתר בנייה לפני כ3 שבועות, ואנחנו מחכים עכשיו להחלטה של NVIDIA. עם פרסום של קול קורא של NVIDIA, אני העברתי להם הצעה הם ביקשו בין 70 ל-110 דונם, אני העברתי להם הצעה שטח שהוא קרוב ל-250 דונם, כש-40 דונם מהשטח הזה, זה כבר עם טאבה מאושרת ובתוקף, כלומר אפשר להיכנס ולהתחיל להביא טרקטור ולהתחיל לבנות. אז אתה אומר שהצעת הצעה שקשה להתנגד לך. החלטה של NVIDIA, ואנחנו מחכים להחלטה שלהם. שעומדת להיות המעסיק הגדול ביותר במדינת ישראל ברגע שזה יקרום עור וגידים, ככה ש... NVIDIA, יוקנעם היא בית של NVIDIA, כמו שארצות הברית של אמריקה זה בית של פורד, יוקנעם היא בית של NVIDIA, ואנחנו מחכים שהם יקבלו החלטה נכונה. יפה, אני מקווה בשבילכם, וחוץ מ-NVIDIA יש לכם באמת אזורי מסחר ותעסוקה נוספים שאושרו גם יש לנו 242 חברות בשני פארקים תעשייתיים שלנו, שאגב גם את השטחים האלה אנחנו מפתחים עכשיו, כי אנחנו חייבים לא רק לדאוג לבנייה למגורים, אלא גם לחזק את העוגן הכלכלי של העיר. זה שאנחנו יכולים היום להשקיע כ-50% מתקציב השוטף של העירייה בחינוך, זה רק בזכות הארנונה עסקית שאנחנו גובים, ולכן אנחנו יחד עם הבנייה של מגורים, אנחנו חייבים גם לפתח אזור התעשייה. רציתי להגיד, עם כמות החברות שאתה מציין, אז אין ספק שיוקנעם לגמרי על המפה מבחינת ארנונה עסקית. וגם במסגרת ההסכם, כמו שציינת עכשיו, יש שם 10,000 מטרים רבועים לתעסוקה ולמסחר, וגם זה אנחנו הולכים לפתח עכשיו ולמנף. אגב, אנחנו הולכים להכניס גם בפארקים התעשייתיים שלנו, גם מקומות בילוי בפנאי, מסעדות, פאבים, בתי קפה, כדי שמצד אחד לשמור על צביון. שלא תהיה עיר של עבודה בלבד. בדיוק, צביון של לשמור גם על הצביון של העיר, וגם כדי שבסופה שהם תושבים ותושבות שלנו יוכלו לחצות כביש ולבלות שם בשקט. היום אתם בהגירה חיובית? אנחנו כבר שנים רבות בהגירה חיובית. ולפי המספרים אתם מצפים ליותר מזה אפילו, אז יוקנעם בעוד עשור. אני מזמין באמת את הזוגות הצעירים לעבור ליוקנעם, להגיע לעיר, להתרשם ממערכת חינוך המצוינת שלנו, מאיכות החיים, מהפארקים, ואנחנו במסגרת אותה, אנחנו מדברים על 6,120 יחידות דיור, זה באמת, זה נשמע הרבה מאוד, אבל נכון להיום, רק 40% משטחה של יוקנעם הוא שטח בנוי, 60% משטחים פתוחים, ואנחנו נשמור תמיד על היחס הזה, כדי גם לפתח את העיר, וגם לשמור על הצביון שלה, כעיר קטנה וירוקה. נשמע מקסים, אנחנו נבוא לבקר. תודה רבה. תודה לכם.